מהיישוב ולקחו בו חלק, ואני מאמין שהוא באמת משקף את הרצון והצרכים של היישוב כמו שהצגתם אותם. ובאמת תודה על העבודה הקשה הזאת וכל מי שהיה מעורב. כמה דברים שהייתי רוצה לדעת, זה הצגתם פה שמתחילים במבנה הרב-תכליתי, אז למה דווקא אותו ראשון? כי אם אתם מדברים על זה שיש תוכנית אב שאמורה להראות מה צריך ביישוב או איך זה אמור להיראות שהיישוב נראה, אז למה דווקא עכשיו להחליט על המבנה הרב-תכליתי? דווקא עכשיו להחליט על המבנה הרב-תכליתי, זה אחד. מה האומדן הכללי שאתם צופים שאמור לעלות כל הפרויקט, או שאתם שמים כאיזושהי מטרת על ממה שזה אמור לעלות בנפנופי ידיים, כי בסוף יכול להיות שהתעדוף יהיה לא מבנה רב-תכליתי, אלא, לא יודע, 3 גני משחקים, או כי זה מה שהיישוב צריך. ומי מנהג את הדבר הזה בשגרה, ביום שאחרי שהם מקבלים החלטה שהיא הכי קשה, אני מסכים, אבל כאילו אחר כך גם צריך מישהו שיקבל, להמשיך ללוות את האדריכלים, לקבל החלטות, להיות חלק מהצוות שמנהל את הפרויקט בעצם. גם בשלב התכנון וגם בשלב הביצוע. מה שמך בבקשה? עודד. עודד מה? טוב, לגבי השאלה למה דווקא את זה, אז הסברנו שהוא יצא במשך כל השנים בעדיפות ראשונה של התושבים. זו הוועדה שדרור הציג גם בעבר. אפשר כל פעם, שנייה חבר'ה, תנו לי, בסדר. לא, רוצה לעזור. אתה רוצה לעזור? לא, אני רוצה להגיד, הנושא הזה, זה לא רק, דרור הציג נקודה בזמן, הנושא של המרכז הרב-תכליתי הזה עלה ב4-5 אספות, פעם אחר פעם סומן כצורך, זה עלה שוב ושוב ושוב, תוקף כל פעם מחדש. יכול להיות ששווה שבאספה גם יוצא כמה מילים להסביר את הדבר הזה וזה, אבל... הוא משרת בעיקר. אבל לא, משרת? המרכז הרב-תכליתי הוא אחד מהמקומות, זה מרכז שהוא חובה לכולם, הוא מייצג את כולם מהצעירים עד המבוגרים, גם מקום תרבות, זה פותר את הבעיות של צהרונים, זה עושה המון דברים, שזה צורך לכולם, שכל דבר אחר, העובדה שאין לנו עושה נזק ביישוב שנים, וחייבים לקדם אותו. אחרי זה יש לי הערה שלי. לגבי העלויות, זה מאוד תלוי מה נגיע בסוף במהלך השנה הקרובה, ברגע שנתחיל לעבוד, לגבי הדרישות שלנו. כי אתה יודע, אתה יכול בסוף לעשות שהאולם אירועים נגיד יהיה ל-300 איש, ל-100 איש, ל-150 איש, זה שינויים דרמטיים. אתה יכול לעשות ככה וככה חדרי חוגים, או פי 2, או חצי, אי אפשר לזרוק עכשיו עלויות. ומודולרי גם. מה? מודולרי מאוד. מודולרי. אי אפשר עכשיו לזרוק עלויות לפני שנגדיר מה אנחנו רוצים. זה כמו כמה עולה חליפה לאטום. זה לא רציני, זה לא יהיה מבחן הביצוע. עכשיו, מכל החשיבה שהשקענו, המקום אולי היחידי שאפשר לצפות לגייס עליו משאבים חיצוניים, זה מקום מהסוג הזה, שכבר אושר בעבר ליישובים אחרים, ופה אפשר להביא כסף מבחוץ, וזה קריטי לכזה תהליך. אז זה סוגר את 3 השאלות. לא. סליחה, מי מלווה? מה שאנחנו נעשה, אנחנו נקים פה ביישוב צוות, שיהיה צוות להתנדבות, הצוות הזה, כמובן שיהיה גם מנהלי פרויקטים לשכר, אבל יהיה צוות היגוי של הפרויקט הזה, שאנחנו נבחר אותו, והוא אמור להיות מורכב מוועדת תכנון, מאנשים עם ניסיון בתחום. הוא לא יהיה גדול מדי כדי שהוא יהיה אפקטיבי, ולא קטן מדי כדי שבאמת יבוא לידי את כל הדעות. והצוות הזה ייקח על עצמו את המשימה הזאת ללוות עם אנשים בשכר שינהלו פרויקטים, כדי שננהל את זה כמו שצריך. זה פרויקט מורכב. שאלות? מבנים קיימים קשיחים יישארו, נכון? או האם? בגדול כן. אני, תקנו אותי, זה לא זוכר אף מבנה אחד קשיח שסימנו להוריד אותו, לא כאלה מקולות, לא סימנו. רק צריפים. רק צריפים. אז התשובה לשאלתך, בכוונות של נוריה, כן. אגב, יש פה גם שיקול של פרקטיקה. זאת אומרת, אחד הקריטריונים שדיברו עליהם בתחרות, זה הנושא של ישימות החזון.
זאת אומרת, אני יכול להחליט שאני הופך פה את כל המוריד, הכל, משטח ובונה הכל מאפס, אבל זה אירוע שהוא לא ישים בפרקטיקה של החיים. אולי תשים את השקף הזה הכיתוב הוא קטן מדי. הוא קיים, אבל הוא, שוב, אני בקושי מקור ראיתי, אני אומר, זה טקסט קטן, אבל אני אומר, בסוף יש פה מדדי פרקטיקה, גם כי לא צריך לשבור הכל בכוח, דברים שעובדים ועובדים יפה ואפשר להתאים אותם, זה הגיוני. אישית, אני הייתי מאוד שמח שפרויקט כזה יהיה פרויקט פרקטי. זאת אומרת, שהוא דורש ממני מינימום השקעה במקסימום תוצר. להרוס מבנים, נגיד, סתם אני אתן דוגמה, המבנה הזה, שאומנם תוכנן כבית ספר וכל המרכז הקהילתי היום זה כזה טלאי על טלאי שמנסים להתאים אותו במקסימום לאורך החיים בפורמט הקיים. לשבור אותו ולבנות אותו מחדש זה אירוע, לדעתי, כואב מאוד ביחס למה שאנחנו מקבלים. זאת אומרת, אנחנו לא מקבלים ממנו. אפשר לשבור את הבריכה. ישראל. העיקר שנשבור משהו, אדם. זה אני רותח עם הפכים. מבחינת התוצר, זה כולל גם גרמושקות? לא. עד השלב הזה. רק של המבנה הרב. גרמושקה למבנה אני לא שומע אותו, חבר'ה, תנו לי לשמוע. זאת אומרת, לכל גרמושקה יהיה כבר אדריכל אחר אם נרצה. כן, לפי החלטתם. רגע. התהליך הספציפי הזה כולל תוכנית אב וגרמושקה אחת למבנה הרב. מבנה הרב תכליתי, לא לכל זה התקציב שהתבקש מהוועדה, כן. מהאספה. גרמושקה אחת למבנה הרב תכליתי. כן. כל השאר. עכשיו, כל מבנה נוסף שנרצה להתקדם, קודם כל, אנחנו לא מחויבים לכל המבנים העתידיים לאותו אדריכל שעשה את תוכנית האב. והפנייה הזאת לאספה, לתקציב, זה אך ורק לתוכנית האב והמבנה הרב תכליתי. אז לדעתי, זה צריך להפריד בין תוכנית האב לגרמושקה. שזה תחומים אחרים לחלוטין. לא, ברור. אבל רגע, זה מופרד, אתה התכוונת רק... בסדר, אבל זה מופרד. בסדר. של אדריכל וכך הלאה. תוכנית האב זה תוכנית שאמורה לתת מבט כולל על הכל, על כל המבנים ביחד, מתחשבת באלף ואחד דברים, הגרמושקה היא כבר ספציפית. אתה צודק. מסוים הזה. תוכנית האב צריכה לתת הנחיות לתכנון. ההנחיות לתכנון פורמט, אבל זה לא חייב להיות אותו מבנה, אלא אם כן, בנפח שלוש מצביעים. תראה. זה שני נושאים שונים לחלוטין. וזה גם משפיע על העלויות. להפך, זה יהיה זול יותר, לדעתי. אבל תראה, אפשר לעשות את זה בכל מיני צורות. בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לרוץ מהר ולגייס גם, תיקח את השיקול של גיוס משאבים חיצוניים. ככל שמוקדם יותר יהיה לנו תוכנית למבנה רב תכליתי, הסיכויים שלנו עולים. אני יכול לספר לכם ניסיון אישי שלי, שאני הולך איתו, לא מהעולם הזה. אפשר גם לפנות ישר לקבלן, אז עוד יותר. נכון, אפשר גם, אבל זה לא מעשי. אבל אני זוכר, בואו נעבור רגע לקטעים יותר נכונים. עוד שהייתי בחיל הים, אנחנו רצינו לבנות אז סטיל חדש, זה נקרא סער 5, ישראל, אתה מקשיב? סער 5, ולא היה כספים, כמובן, תמיד אין כסף, ובעצם עשינו עבודה לתכנן את המערכות האלה, והיינו עם כל המערכות, מדובר על מערכות טילים חדשות, מערכות לוחמה אלקטרונית, מערכות תקשורת וכו' וכו', היו תוכניות מוכנות במגירה. וכולנו היינו קצינים צעירים אז יחסית, אמרנו, זה סתם בזבזנו את הזמן, עבדנו לחינם בין כה אין כסף, לא יקרה כלום. ואז יום אחד החליטו לעצור את הלוי. אז עצרו את הלוי, ופתאום